בסימן טוב ומזל טוב, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. את יעקב ושובתו באו, ראובן, שמעון, לוי ויהודה, יששכר, זבולון ובנימין, דן ונפתלי, גד ואשר, והיה כל נפש יוצרך יעקב 70 נפש, ויוסף היה במצרים. וימות יוסף וכל אחד וכל הדור ההוא, בני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם, ויקום מלך חדש על מצרים, שלא ידע את יוסף. ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל רע ועצום ממנו, אל נתחכם עלו, פן ירבה והיה כתגרי למלחמה, ונוסף גם בו לשונאינו, ונלחמנו בנו מן הארץ. וישימו עליו שרי מיסים, למען ענותו וסבלותם. ויהי ונראה בסקנות לפרעו, את פתאום ואת רעמסס, וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ, ויקוצו מפני בני ישראל. ועבדו מצרים את בני ישראל בפרך, והם ראו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים, בכל עבודה בשדה, כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך. ויאמר מלך מצרים למילדות העבריות, אשר שם האחת שפרה ושם השני תפועה. ויאמר בילדכן את העבריות, וריתן על האובניים, אם בנו ועמיתנו טובים בעתיו החיה, ותראן המילדות את האלוהים, ולא עשו כאשר דיבר עליהן מלך מצרים, ותחיינה את הילדים. ויקם מלך מצרים למילדות העבריות, ואומר עליהן, מדוע עשיתן הדבר הזה ותחיינה את הילדים? תאמר למילדות אל פרעה, כי לא חנשים המצריות העבריות, כי חיות הנה. בטרם תבוא עלינו מילדת וילדו. ויתב אלוהים למילדות וירב העם ויעצמו מאוד. ויהי, כי הרואה מילדות את האלוהים ויעש להם בתים. ויצב פרעה למור, וכל עמו למור, כל הבן הילוד הז'ורה תשליחו, וכל הבת תחיון. בואו נעצור כאן רבותיי. ספר חדש, עידן חדש, תקופה חדשה, עם ישראל מתחילים שעיבוד נורא, והיום גלות נוראה של 210 שנים של שעיבוד נורא, והיום אי אפשר לתאר את הסבל שעבר עם ישראל במצרים, כמה שתעבדו בהם, עבודת פרך שמפרכת ומשברת גופו של אדם. גמרא מסכת סוטה מביאה שנותנים לגברים עבודות של נשים, נשים עבודות של גברים, היו מנסים לשבור את רוחם בכל כוח. וצריכים לדעת רבותיי, הגוי לא אכפת לו מהגוף שלך. הגוף שלך לא מעניין אותו. מה שמעניין את הגוף, הגוי זה הרוח. מעולם לא עניין את הגוי עם הגוף שלנו. אף אחד לא ננחם בנו. היחידי שרצה לחלות את הכל זה היה המן, להשמיד, להרוג ולאבד, כי הוא רצה באמת לקעקע ביצתן של ישראל במכה אחת לגמור הכל. במקום להילחם ברוח, הוא ידע שאי אפשר עם העם הזה, אז הוא הלך על זה. אבל תראו את היוונים, תראו את כל הדורות, תראו את הנוצרים, מה שהם רצו זה להעביר אותנו על דתנו ועל דעתנו. תהיו גויים, לשבור את הרוח, להפחיד את היהודי, אתה לא תעבוד אלוקים. אתה לא תניח תפילין, אתה לא תשמור שבת, אתה לא תעשה ברית מילה, אתם לא תקדשו את החודש, אתם לא ואתם לא ואתם לא, כאילו אנחנו מפריעים למישהו. מה מפריע לגוי שאני שומע תורה מצוות? מה מפריע לאהרון ברק שאני שומע תורה מצוות? אתם יודעים כמה מצחיק האיש הזה? אנשים הכי מצחיקים עלי אדמות. הוא, הליצן הזה המציא לפני 22 שנה, 23 שנה, הוא המציא שהכל שפיט. הוא יצא בהצהרה, וככה אז התחיל הבגץ עם הרודנות שלו לשלוט על עם ישראל. והוא השבוע היה באבל. אהרון ברק היה אבל. בוא אל פרעו, ראשי תיבות, ברק אהרון. בוא אל פרעו. הוא היה באבל. הוא אמר שהוא היה מעדיף לעמוד מול כיתת יורים, ושלא יקרה המצב הזה של רמיסת הדמוקרטיה. דמוקרטיה. עצור שנייה בן אדם. לפני 22 שנה, לפני שאתה באת, היה דמוקרטיה או לא היה? לא היה. כאילו אתה המצאת אותה? תראה, כמה אתה שקרן. 22 שנה משהו שהמצאת מהראש שלך איזה שטות, והיא רעה מאוד, כואב לך שפוגעים בכביכול. איך יריב לוין לא בא להתייעץ איתי? גדול הדור, תייעץ איתי, מי אתה? לך הביתה, מקבל פנסיה. אחרי השיעור, תזכירו לי, אנחנו נאסוף לו כסף, כי אני לא יודע אם יגמור את החודש, הוא 111,000 שקל, סך הכל מקבל פנסיה, ואני לא יודע אם אפשר להסתדר עם זה. ממש מסכן. מכספו של מסלם המיסים הקטן, רבותיי, מהכסף שלנו. מה הוא צריך לקבל 111,000 שקל? שמישהו יספר לי את הקשקוש הזה. מה, בגלל שהוא ישב למעלה? אנשים נענקים אליהם מה לאכול? 111,000 שקל? חיות? 180,000 שקל ברוטו
ולא יודע כמה, 118, 130 אלף שקל נטו. איזה יופי. אתם תעשו ככה, 700 שקל אברכים זה המון כסף. את! זה לא המעשרות של המעשרות של המעשרות של אמא שלך. ואת תפתחי את פיח על מי? אותי זה כזה הזוי. הוא לא יכול לסבול שפגעו במה שהוא אמר לפני 22 שנה, איזה קשקוש הוא המציא. ואתה רומס תורה של בורא עולם? את מנהגם של כל ישראל בכל הדורות כולם, שבת פילין, דורך ברגל גסה, ואתה נפגע. אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. בושה! רבותיי, אלה אנשים שקוראים לעצמם נאורים, מנוערים מכל טובה. בושה וכלימה, ויעקב מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף. שכחו את אלוהיהם, שכחו את התורה, שכחו את המצוות, שכחו את המטרה בשבילה, אנחנו בארץ ישראל. רבותיי, מי שרוצה לחיות נאור, יש כל כך הרבה ארצות להיות נאור. מתמד פה אין ארץ ישראל ותתמאו את אדמתי, אין מקום אחר. המקום היחידי בעולם לשמור בתורה ומצוות, המקום הקדוש שחיכו לו, ארץ חמדת אבות, והם שרים את זה, פה בארץ חמדת אבות. מי זה חמדת אבות? מי זה האבות? אהרון ברק? מי זה האבות? ספרו לי ידידיי, אבא של טומי, טומי לפיד, אבא של יאיר. אלה ארבע אבות נזיקין אלה. על איזה אבות מדובר? האבות הקדושים שבכל קולמת חייהם תרמו ממש מסרו נפשם. אברהם אבינו נפל לכבשן האש, יצחק פשט שברו על גבי המזבח, יעקב נרדף כל חייו. על מה ולמה? בשביל שנבוא לארץ ונפתח פה קולנוע? שיעבדו פה בשבת ברכבת הקלה? שיעשו פה, איך הם קראו לזה? היום נהיה איזה, יש להם אמירות, יש להם. ממציאים איזה מילה וזה נהיה פרה קדושה. ממציאים מילה. איך שכחתי, איך קוראים לזה? שכחתי. בקיצור, תכף אני אזכר בשם הזה. זה אחד משמות הטומאה. קשה לי לזכור שמות טומאה. אבל הם עשו איזה, הפרוגרסיבים. או. תדעו לכם רבותיי, המילה הזאת פרוגרסיבים שנהיה היום תופסת תאוצה, זה המילה הכי גסה שיש עלי אדמות. אתם יודעים מה זה פרוגרסיבים? כאילו, אנחנו עם החלשים. לא משנה מה החלש, הוא מטומטם, הוא דפוק, הוא רשע, הוא מטורף. אני איתו. מכאן התחיל להרי הכוח, לתת כוח למי, ללהטבים. מה זה? הם מיעוט, הם מסכנים, בוא נעזור להם. אולי נעזור גם למסוממים. יש מלא מסוממים. הם מיעוט. נעשה שיהיה הרבה מסוממים. אלכוהוליסטים. מאמרים. רוצחים. ומה הם מסכנים? כל ה... וואי, איך שכחתי אותם. כל קבוצות הפשע, הם צריך לעזור להם. מסכנים, חסר להם נשק. חסר להם כל מיני מטענים להרים אופנועים באוויר. ממש, אני לא יודע. והם דואגים לזה, אל תדאגו. מי דאג? מי נתן כסף למחבלים? וזה בסדר. הם יוצאים לרחובות להפגין. תתביישו לכם. אתם יוצאים להפגין? מכרתם אותנו למחבלים? הלכתם, נתתם, הלכת לפיד לפני, כמו איזה מכתף, תתבייש לך לפני הקמת הממשלה, לפני בחירות, חתמת ונתת את כל הנפט שהיה שם. מה עשיתם? בושה וכלימה, אנשים האלה יכולים לתת מוסר למי? אפילו לא לעצמם. ואנחנו איפה חיים, שמישהו יספר לי, באיזה עולם של שקר, פרוגרסיבים. ומה עם החרדים שהם מיעוט? אולי מישהו ידאג לנו? פו! דוס מסריח. דרוס כל דוס ואשמד כל חרד, שפוך סיד על כל חסיד, זרוק למים כל ירש המים. תגיד לי, מאיפה באתם? את זה אנחנו זוכרים מתקופות אפלות, שכחנו את זה כבר. אתם מחזיקים אותנו לשם? החרדים ניזונים מכספו של משלם המסים הקטן, וחיות מכספו של מי? מי של מי? וברק מכספו של מי? ולפיד שהוציא מיליונים השנה האחרונה בכספו של מי? ובנט שבנה 50 מיליון בית בכספו של מי? למה אף אחד לא קם להקים כל זעקה? מה קרה? ויקוצו מפני בני ישראל. רבותיי, רואים אותנו כמו קוצים בעיניהם. בני ישראל, אתה בני ישראל? אתה שייך לתורה? אתה שקץ. אני קץ בך. אוי, מה אני אגיד לכם רבותיי? כמה שקר יש בעולם הזה. אבל תדעו לכם, אנחנו לפני המשיח. אנחנו נמצאים לרגעים לפני המשיח, ועכשיו אנחנו הגענו לתוכנית האמיתית של הקדוש ברוך הוא, והאלילים קרות יקרתון. לתקן עולם במלכות שדי, די, שקט, לא תשמע אף אחד. עכשיו תעשה סדר. סדר עולמי חדש הם רצו, עכשיו יהיה סדר עולמי חדש. עכשיו תראו, התחילו לאט לאט לקצץ את כל הראשים.
ותסתכלו, והם מרגישים שהקרקע נשמט מתחת הרגליים שלהם. למה? שמאלנים, למה שולטים? כי הבג"ץ שלהם, אז הם כל הזמן למעלה. תוריד להם את זה. לקחת לנו את הכל! מה לקחתי לכם? אתם לקחתם את זה בכוח. מי אתם בכלל? מי אתם שתחליטו מה יהיה פה ומה יהיה שם? זה רודנות לשמה. כל הזמן היו מדברים. מי האיש הכי חזק במדינת ישראל? אהרון ברק. אה? מי שיכול להתעסק איתם? הוא יושב למעלה. התנים הגדול היושב בתוך יאוריו, לי יאורי ואני עשיתיני. ששאלו אותו מה זה, יום אחד, אני לא אשכח את זה בחיים שלי, זה כל כך חרוט לי. יום אחד שאלו אותו ברדיו, אמרו לו, אהרון ברק, כן, נותנים לו כבוד. תגיד, בתוך כל החוקים, הספר החוקים שאתה דוגל בו ואתה זה, איזה חוקים יש שם? של מי? אמר, חוק האוטומנים, חוק הבריטי, חוק הזה, חוק הפור, חוק השם, טורקים, הכל יש שם. אמרו לו, תגיד, זה מדינת ישראל, אין איזה חוק מהתורה? אתם לא יודעים מה קרה לי. הזעתי ורעדתי כל הגוף, הרגשתי צמרמורות. לא האמנתי מה שאני שומע את אוזניי. אתם יודעים מה עשה? זה תורה. זה מיושן! מה זה שייך אלינו בכלל? מה אתה עושה? למה רגליך דורכות על האדמה הזו הקדושה? תגיד לי. למה אתה לא גר באוגנדה ליד אידי אמין דדה? למה באת לכאן בן אדם? ותבואו ותתאמו את... חסר מקומות בעולם להיות אהרון ברק, נאור, לך שמה. אתה צריך לבוא לפה ולהפריע לאלה שכן רוצים לשמור על עצמם לקדושת עם ישראל, לקדושת התורה. למה? להביא לכותל קונסרבטיבים ורפורמים ולהפוך את קדושת המקום ולפגוע בכל קדוש ויקר. למה? אנשים ששרפו תנך. עשו הרמה של תנכים ושרפו. הוציאו מבית ספר ילדים לפני כמה שנים, מזוזות מכל הבית ספר, עשו הרמה ושרפו. עשו משהו? שום כלום. נו, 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 הביתה. מי שזוכר את אינדיאנה סוסקין? עם קרוז החזיר? אישה, רוסיה, שרפה את, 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 את הקוראן, ועשתה קרוז החזיר. אתם יודעים, אצל ערבים חזיר זה וואו וואו. מדינת ישראל שמה אותה בכלא על פגיעה בכבוד הדת של הערבים. ומה עם הדת שלנו? עזוב. תעזב. שמישהו יספר לי איפה הצביעות מונחת. אתה תכבד! אני אמרתי לכם פעם, אני הייתי ילד. כן, פעם הייתי, גם אני פעם הייתי ילד. אני הייתי ילד, וגדלתי בבית הספר חרדי. לא ידעתי מעולם מה זה מנגינה את התקווה. אני אף פעם לא חשבתי שתקווה זה מנגינה, ולא מנגינה זה תקווה. כל עוד בלב. לא חשבתי שזה עושה לי תקווה בחיים שלי, לא. לא ראיתי אחד שיש לו צרות בחיים, שר תקווה ונהיה לו תקווה. אולי תקווה תגיע אליו. לא ראיתי. שטויות ואבלים. ממציאים שטויות. רבותיי, הייתי בחתונה בתור ילד בן 6, תשמעו איזה אפסיות של אנשים. תראו איך אנשים מאמינים בשטויות ונטלים בהם. שאני מאמין בתורה, הם צוחקים עליי, תראה במה אתה מאמין, יהיה אפס. אז היה מנגינת התקווה, ואני יושב, אתם יודעים, בחתונה, לא מבין מה רוצים ממני. הגיעה אישה, רבותיי, זה לא הייתה אישה, זה היה נשים. אישה, איזה גודל, ירחם השם, ישמור ויציל. המאתיים על המאתיים אורכה, ואמר רוחבה, ואמר... איזה גודל, וואו, תיבת נוח. ילד! בואי נה, ילד בן 5-6, לא מבין מה חיים שלו כלום. אני אתן לך סתירה! הבנתי מה אתה אמרתי לה, מה עשיתי? איך אתה לא עומד? יד דתית שכמוך, זה התקווה שלך. בכלל לא הבנתי מה היא אומרת. מה זה התקווה שלך? כאילו, לא הבנתי שהיא מדברת על מנגינה. אמרתי לה, מה? אתה לא מבין כלום, זה התקווה שלך, תעמוד מיד! אמרתי לו, מי התקווה שלי? על מי את מדברת? מה, אתה לא יודע מה זה מנגינת התקווה? וואו. תראו איזה, איזה אפס של בן אדם. הרי אני, גם אני, בתור רב, ילד בן 6 שלא עומד בקדיש או בקדושה ולא עונה. ילד, לא מבין כלום. אפילו אם את צודקת. כזאת, וואו. כזאת חדורת אמונה בתקווה שאפילו ילד שלא עמד, לך תדע איך הוא קלקל עולמות עליונים. ירחם השם, ישמור ויציל. תגיד לי, המזרובה, מאיפה הגעת? טנק מרכבה. תגיד לי, את מפגרת? מה? את נורמלית? אתם יודעים, צעקות צעקה עליי? אני אתן לך סתירה. זה התקווה שלך.
מה, איזה תקווה? שמישהו יספר לי, מה המנגינה הזאת נותנת תקווה? אמרתי לכם, פעם היה מחלוקת בין האחרונים. כן. היה מחלוקת, רצו להחליף את שירת התקווה בשיר על הדבש ועל האוקץ, על הבר והמתוק, על ביתנו התינוקת שמור, וואה, יש שם את שם השם, שמור כלי הטוב. קצת נשמע דתי, בעיה. היה מחלוקת האחרונים אם מותר להחליף את שירת התקווה בשיר הזה. החליטו, היה מחלוקת רצינית, באמת. ובסוף אמרו שאסור לבטל את המנגינה הראשונה. למה? יש כלל בגמרא שאומר, כן בדין רשאי לבטל בדין חברו, אלא אם כן גדול ממנו בחוכמה ובמניין. אומר לנו גדול מבן גוריון וכל חבריו, ולכן ההלכה היא שאסור בכל משמר לבטל את מנגינת התקווה. אני אומר לכם, למה זה מצחיק? העולם הזה מצחיק, מי שיש לו עיניים טהורות, מסתכל מהצד, או בוכה או צוחק. אחד משניים. אין דרך אחרת, זה פשוט מטורף. הדתיים תמיד אשמים, אנחנו לא טוב, אנחנו זה ליבה, שמיבה, גיבה, דיבה, מה שאתה רוצה. אין השמצה שעוד לא עברנו. אני אקח אתכם במריצות למזבל גבי גזי, צריך לשים אותם, לזרוק אותם לים, לסגור אותם בתוך גטאות. מה עוד לא אמרו עלינו? מישהו פעם ניסה להראות את היפה והטוב שיש באמת בתוך העולם התורה, בתוך החרדים? כמה יהודים מתנדבים לזקה, כמה מתנדבים ב, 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 ב איך קוראים להם? הצלה, כמה מתנדבים ב, בידידים. רבותיי, אין סוף של עזרה, אין סוף של גמח. אם שקלת, תגיד להם גמח, אם יודע מה אתה רוצה. הוא לא יודע אפילו מה זה, אפילו לא דמדו אותו. גמח זה ראשי תוות גמילות חסד. בבני ברק, רבותיי, בבני ברק, במאה שערים, בירושלים, איפה שאתה רוצה, יש לך ריכוז דתיים, גמחים. גמח, מוצצים. נתקעת בלי מוצץ באמצע הלילה, בוקח מוצץ. יש לך על הדלת, מוצצים, תלויים, שתיים בלילה, שלוש בלילה, תלויים אחורה הדלת. יש שם קופה, כתוב לך שם, מוצץ שלושה שקלים, שים בקופה. אם זה היה בתל אביב, לוקחים את כל המוצצים והולכים, לא משלמים בכלל. ואנשים כמו חיילים, לוקחים, שמים. יש בבני ברק, מי שילך בבני ברק, אתם תראו. עכשיו, החורף, תראו על הספסלים, חבילות של תפוזים של 5 קילו. כתוב שם, כל חבילה 10 שקלים, קשור לספסל קופה, אתה לוקח ושם. מי רואה אם שמת או לא שמת? בחיים לא חסר. למה? והראיה, שממשיכים לשים כל הזמן. אם היה חסר, מי הממשיך לשים? שים את זה בתל אביב, תראה, הוא יבוא עם הנוף, ייקח את הספסל. האם הקופה, האם הפוזים, חפש אותי, אח שלי. ואנחנו הגנבים. אנחנו. גמח כלי עבודה. מברגה, מקדחה, קונגו, קונג פו, קראטה. מה שאתה חולם בחלומות שלך, דיסק, הכל יש. גמח, מכשירים רפואיים. אין מכשיר רפואי שתמדיו בשכה שלכם שאין שם, בחינם. סבא שלי, עליו השלום, היה צריך מכשיר של חמצן. מהבית חולים רצו, לא זוכר, סכום עתק, זה היה 2,000 שקל בחודש שכירות. גמח יד צרה, חינם אין כסף, תשאיר רק לרבון, עד שולחיך, יאללה, תבוא תיקח חזרה. היה אצלו אולי זה שנתיים, אף אחד לא פצפה. אין דברים כאלה, איפה? תראו לי, תראו לי. רלק בעומר, כנס למירון. ההוא עם מסעית, חלק עוגות. אחי, קח עוגה, קח, הוא מתחנן אליך. קח שתייה, קח זה, בוא תאכל על האש, בוא. תראו לי פעם אחת בכדורגל שיתנו לך סוכריה בחינם. אתה תקבל בוקס לתוך הפרצוף שלך. לא תראו בחיים שלכם מישהו שיתן משהו חינם. המקום היחידי שדואגים לתת ולתת ולתת, אלה דווקא עוסקי התורה. אז אנחנו הגנבים, ואנחנו העושקים, ועושקים את קופת הציבור, וזה מה שטענו במצרים. רבותיי, זה לא, זה ההיסטוריה חוזרת. ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו מאוד מאוד. כמה ספרתי? 6. 6 בקרס אחד, אומר המדרש. כל שנה יודעים 6. אולי דתיים האלה לא מפסיקים את רבות. זה יותר כמו ילדים. זה עומד ככה. גדול, קטן, קטן. כל אחד הבדל 9 חודש. במצרים זה לא היה ככה, זה היום. במצרים אתה רואה 6 אותו גודל. 6 אותו גודל. 6 אותו... פירמידה מטורפת. מה זה? שמולד, שהשם רוצה. הם אמרו, פן ירבה, ורוח הקדוש אומרת, כן ירבה. בוא נראה מי מנצח, אני ואתם. איי, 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 איי. אנשים רואים ילדים כאילו זה איזה עונש. אצלנו ביהדות, רבותיי, הילדים זה ברכה. אין, יש שיר. ילדים זה שמחה. אני יכול לשור שיר בקוצ'וק הקרמל אולי. שאם תנת את מישהו אחר לשמע בך אדוני, תבלבל את המוח. אתה רואה אותו הולך עם 4 כלבים ברחוב.
ארבע! הייתי יום אחד בפארק לאומי, עשיתי הליכה עם הילדים. אני רואה איזה גברת אחת, כולם קומטת. ארבע כלבים סוחבים אותה. אם הם יתנו ספרינט אחד, הם שורים לה את הפנים. זה יש לו קוקו, זה עשתה לו, אבו עגלה. אתם לא מאמינים, כלבים כאלה, אתם כמו, אני יודע איך שכחתי מה השם שלהם, זה לא פודל, הם קבועים והם יפים, יש להם כזה טלטלים. כשחזרתי, נכנסה לאוטו. איך היא מכניסה אותם לאוטו? עם חגורות בטיחות אחד אחד. אתם לא מאמינים, זה לא יהיה רק יספר. בוא, מומי, בוא. פופי, לולי, גוגי. בוא חמודי, בוא ליד אימא. טוב לדעת שנולד לך כלב, ימזרו בה, ליד אימא. אתם מבינים? אלה הנאורים, נשקים אותם בפה. הכל בסדר, אוכלים שערות של כלבים, הכל בסדר, אחי. ואנחנו המטורפים. מה יהיה הסוף? תגידו לי אתם, זה האנשים הנאורים, אלה שמגדים איגואנות ונחשים ועקרבים. אלה אנשים, אבל אנחנו הדפוקים. אתה מגדל ילדים, תגיד את הנורמלי, גדל איגואנה. תגיד לי מה אני, איגואנה, תגדל את הבת שלה, איגואנה. אני מגדל את הילדים שלי, תגיד לי, השתגעתם? מאיפה יש להם כסף לגדל ילדים? אתם יודעים כמה עולה לגדל כלב? זה ביותר יקר מלגדל ילד. מלא כסף. זריקות וזה, ופה, ואף, הלכתם. ויקוצו. זה שעושה את כל הטעויות קץ בזה שעושה טוב. הגמרא אומרת במסכת סוטה, לעתיד לבוא בזמן המשיח. מי יהיה סנוי על הבריות? דור שמשיח בא בו שנאה בתלמידי חכמים. דור שמשיח בא בו, רבותיי, ושר מרע משתולל. אתם יודעים מי נקרא משתולל? מי לא בסדר? מי זה ששר מרע? הוא נזהר מלעשות דברים רעים? אתה לא בסדר. אתה דתי, אתה. מה אתה רוצה ממני? אני לא מזיק. לא גונב, נזהר מגזל בכל כוחי. אם עשו מישהו טעות, טעה בחשבון, אני חוזר ומחזיר לו את הכסף כי אני פוחד. אני יודע שהשם מסתכל עליי, אליי נוראה ואוזן שומעת. אני הכנב? בסוף אני המואשם? אני יכול ללכת באמצע הלילה ושבת עם זוג ארבע שעות כדי לעזור להם ולהחזיר אותם לשלום בבית? אז אני לא בסדר? אני תפסתי מהרחובות עשרות, מאות, אלפים של ילדים והוצאתי אותם מסמים, מאלכוהול, והיום ברוך השם בנו בתים. מי שיכול להגיד לי שאני פושע? אני הייתי צריך לקבל מדינת ישראל תג וקרה. אתם יודעים כמה אני מנעתי מכוחות הביטחון לעשות שלא, שמדינת ישראל לא תוציא כסף? וואלה, אחד היה בא, שם מטען חבלה, כמה נזק, כמה צריך להפעיל משטרה, כמה אמבולנסים, כמה יתומים לפרנס עכשיו ביטוח לאומי, כמה צרות. אתם יודעים כמה? אני יום אחד ישבתי פה עמדתי, שיעור יום שלישי. תקשיבו טוב, אני מדבר פה בשיעור, משמיים, תראו מה זה, אחרי זה בחוב, זה מנהיג את עולמו. בדיוק דיברתי על בן אדם לחברו. אני לא יודע, אולי יש מכם שזוכרים את זה? נס פה אחד באמצע השיעור, כולם הכירו אותו ופחדו איך שהוא נכנס. איפה מומו? אני באמצע השיעור, איפה מומו? תסתכל עליו. שב את השיעור. יחרב. ישב בשיעור, שמע אותו עד הסוף. הלך. היה לי פה ישיבה. בזמן היה לי פה ישיבה, פה. בחורים היו שנים פה הכל. פה מאחור היה פנימיה, היה פה ישיבה. בבוקר אני עומד עם הבחורים פה לתת לשיעור בגמרא. פתאום הוא נכנס, בוד הרב! אמרתי, וואו, הגיע יום הדין. אמרתי לו, מה אתה רוצה? וואו. אמרתי, בן דרך רוצה להגיד לי, מה אמרת לי אתמול בלילה? אמרתי לו, כן. הוא מוציא לי סכין. בוד הרב, אתה רואה את זה? אמרתי לו, כן. תדע לך, אתמול בלילה באתי לפה. חיפשתי מישהו, וואלה אם הייתי מוצא אותו, פותח אותו לשמונה. באמא שלי, הנה פה במקום הקדוש הזה. במקום הקדוש הזה. אז אמרתי לו, נו, וואלה אמרת לי לשבת, שמעתי מה דיברת, נגנבתי. באמא שלי, וואלה אם אני פוגש אותו, אני אומר לך, לידך לא עושה לו כלום. אתם שמעתם מה אמרתי לכם? קיבלתי חלחלה. אמרתי, תראה איך השם סיבב, בדיוק אני מדבר על הנושא, בדיוק הוא נכנס, תראו מה זה כוח של תורה רבותיי, שתי דק, אדם ישב פה חצי שעה, ככה ישב. אמרתי, זהו, הוא בא לעשות פה כנראה בעריפת פטר חמור.
מה אתה בא לעשות? מראה לי סכין, מה אתה רוצה? אומר לי, אתה לא מבין מה אתה עשית לי. אני לא אגע בו. גם אם עכשיו הראות הוא לא עושה לו כלום. אתם מבינים על מה אני מדבר? מה תורה עושה? מה הכוח של תורה עושה? ואנשים נלחמים בכוח הנפלא והיקר הזה, שבונה את האדם, שמיישר לו את הדעת, שמיישר משפחות, שעושה שלום בין איש לאישה, שעושה שלום בין אב לבניו. תשמעו הרצאות של שלום, של, של שלום בית, תשמעו הרצאות של חינוך ילדים, תקשיבו לזה. אני לא נותן את הדברים האלה פה, מאחר שאני יודע שיש הרבה בחורים צעירים, ואני רוצה לשמוע חיזוקים, אני אדבר עכשיו בסקיר יושב שלום בית. מה אני אעשה פה? אני לא מדבר אליו. אז אני בשביל זה לא לוקח הרצאות, שיעורים כאלה. יכולתי לתת מלא על חינוך ילדים, אבל מה אתה, יש פה צעירים, מה הוא יעשה? אני מדבר בכללי ומכניס מדי פעם. אבל צריכים לדעת דבר אחד. רבותיי, אם אנחנו נלך אחרי הקדוש ברוך הוא באמת, תדעו לכם, כל אלה התקפלו לבד מעצמם. חושך לא מגרשים עם מקלות. תדעו לכם, כל אחד שמגיע לפה לשיעור, אתה הדלקת עוד נר אחד נגד החושך. הבאת עוד חבר, הוספת עוד נר נגד החושך. רבותיי, תדעו לכם, אלה רוצים לאכול אותנו. לולא השם שהיה לנו אומרנה ישראל, לולא השם שהיינו מקום עלינו אדם, אזי חיים בלעון ובחרות הפעם בנו. אתם מבינים על מה אני מדבר? רבותיי, אם לא היה לנו את כוח התורה, מזמן לא היינו כאן. מזמן. אתם לא יודעים איזה ניסים נעשים איתנו בכל יום. יש אחד, איך קוראים לו? הכתב הזה מהטלוויזיה שחזר בתשובה. חזקל, צבי חזקל. אתם יודעים, הוא לא רואה בעיניים, הוא נכנס לכפר כפרים ערבים, הוא מטורף על כל המוח. הוא אומר, אני יושב איתם במסעדות, אני יודע מה הולך. הוא אומר, מי שלא קולט, שכל שנייה שאנחנו פה זה ניסי ניסים, הוא לא מבין כלום מהחיים שלו. הוא אומר, אתם לא מבינים איזה לבא, והם בעצמם משתגעים, הם לא מבינים איך לא הולך להם. מטורף! רבותיי, אצלנו בשכונה, עכשיו תוך שבועיים גזבו איזה 20 מכוניות. באים ערבים, חברותות. 3-4 חבר'ה, זה שומר, זה פותח. עכשיו יש חניה עם הסוגר הזה. עשו שערים ראשי אחר, הוא מראים, לא, הוא יוצא, 2 דקות אין אוטו. טק, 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 כל יום מישהו אחר קם אל אוטו. אתם יודעים כמה כוח יש להם אלה? הם יוצאים עם האוטו, יש הוראה ברורה עכשיו. אל תנסה לעמוד מולם, הוא ידרוס אותך. הם לא רואים בעיניי. הוא נוסע על 200, תוך שנייה הוא מחוץ לגבול. אתם יודעים, משתרמים לו חבוב, האוטו כבר לא פה, תפנה לביטוח. אתם יודעים איזה אזלת יד מגלים מול הגנבים האלה? אם תופסים גנב כזה, מה עושים לו? נו, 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 אל תעשה עוד פעם. תנסה אתה בתור יהודי לגנוב אותו, אל תנסו לעשות את זה. אתה יודע מה, אני אעשה לך, יקראו אותך. למה כל ה... אני מקווה מאוד שעכשיו, באמת הממשלה הזאת, כבר יפתחו את העיניים שלהם, והתחילו קצת לתפוס את האנשים האלה ולהעניש אותם. אבל זה מטורף. רבותיי, תחשבו על זה, בן אדם עובד. יש לו אישה ילדים לקחת לבוקר לבית ספר, פתאום אין לו אוטו. מה זה ביטוח? עד שהביטוח ישלם לו, עד שימצא עכשיו רכב. אתם יודעים כמה זה קשה למצוא רכב? טוב, בדיקות, סיפורים, זה כאב ראש! למה? מה הולך כאן? רבותיי, תדעו לכם, העולם הזה בנוי רכוב. אני רוצה להיות בסעודיה את הגבר שיגנוב רכב. אני רוצה לראות אותו. שם מי שגונב מורידים לו את היד. יכול להיות שמי שגונב רכב ומורידים לו חצי גוף, אני לא יודע. אני לא יודע כבר מה מורידים לו. תחשבו על זה. יש אימה. יש עונש. יש הרתעה. פה אין כלום. פה יש הרתעה רק ליהודים. אסור לך לראות במחבל. אסור לך זוז. כשאין תורה, תסתכל איך העולם שלנו נראה. רבותיי, אתם לא מבינים. מי שיסתכל על תקופתו של דוד המלך, איך הוא טיפל בשונאים, איך הוא טיפל ברשעים, איך יהושע טיפל בהם. תסתכלו על כל אלה, כל תקופת השופטים. תסתכלו איזה מלחמות הם עשו, רבותיי, הגויים היו עומדים דום. דום הם היו עומדים. אבל זה שהיה, הם שומרים תורה ומצוות. אבל היום בעוונות הרבים, רבותיי, שחסרה לנו תורה, חסרה לנו שבת, אז אנחנו קצת בבעיה עם זה. הגר אשר מתחתך חס ושלום עולה מעלה, מעלה ואתה יורד חס ושלום, חס ושלום, מטה, מטה. אנחנו רואים את זה בעיניים שלנו. אם אנחנו נגביר חיילים לתורה, תדעו לכם, זה לא תלוי באף אחד. זה לא תלוי בממשלה, זה תלוי במעשים שלנו. כמה שאנחנו נגביר חיילים לתורה, יותר נשמור את השבת, יותר נכוון בברכות, יותר נתפלל 18 בכוונה, נשמור על זמן קריאת שמע בזמנה. נעשה את המצוות כמו שצריך, לא כמי שכפה עושד, כרגל. אני עושה את המצווה, אני אוהב אותך, ריבונו של עולם. מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה ונערות לא ישטפוה, אני איתך, ריבונו של עולם.
מי יכול עלינו רבותיי? כל העולם, לא פוטין ולא פודינג. הביתה, כולם לא שווים כלום. מי? מה? פרס, יושב שם איזה פרסי אחד, עושה שטיח, בבל את המוח. איך הביתה? מי אתה? נו, באמת, אנחנו מחרק נפחן. מי? תגידו לי אתם. מי את ותראי מאנוש ימותו מבן אדם חצי רינתן, אומר הנביא. תגיד, אתה מפחד? מי? זה? היום כאן, אחר בקבר? ממנו צריכים לפחד. תפחד מאלוקים חיים שהוא חי וקיים לעד ולעולמי עולמים. הפכנו את היוצרות, פחדים מבני אדם, לא פחדים מהשם. איזה מוח! איזה מוח! הוא בוכה שדרכו לו על החוקים שימצאים מהראש שלו. והוא דורס ורומס ברגל גסה בכל כוח, כל קדוש ויקר. בושה! אתם מבינים על איזה עולם אנחנו מדברים? פרעה אומר, מי השם אשר אשמע בקולו? אומר משה רבנו. מה? מה אמרת? מי השם? אני לא מכיר אותו, הוא אומר. אומר המדרש, כשמשה ואהרון באו לפרעה, שהשם אמר להם, משה רבנו הולך לפרעה בפעם הראשונה, פרעה היה לו ארמון. זה לא סתם ארמון, ארמון מחושף. מדרגות לעלות למעלה, על המדרגות הראשונות למטה, שני הרעיות מחושפים. מי שנכנס, נכנס. נכנס לבטן שלהם. על השניות, דובים, נמרים. כל מדרגה, חיה טורפת אחרת. זוג. בוא נראה אותך עולה למעלה. משה רבנו אומר לזקני ישראל, בואו איתי. באו עד הארמון שפרעו את החיות, ברחו. בשביל זה, גם במעמד הר סיני אומר המדרש, בגלל שהם ברחו שם, לא קיבלו רשות לעלות למעלה. משה רבנו מגיע, הוא והארון, עולים במדרגות. האריות מתכופפים. אמרנו משה רבנו, כבוד הרב, אפשר ברכה? כבוד הרב, מחילה, ברכה. אנחנו מצאים פה בין שיקורים, מטורפים. טוב, טוב, הגיע לפה בן אדם נורמלי, תן איזה ברכה. הרב אריה, הרב דוב, הרב זאב, כל הרבנים היו שם. שלום דבר, משה רבנו עולה עד למעלה. מגיע אצל פרעה, ומה היה אותו יום? היה לו יום הולדת. כל המלכים מביאים לו מתנות, זה מביא לו ככה, וזה מביא לו שעון רדו. הוא מביא לו רולקס, זה מביא לו זה, זה מביא לו אייפון 18, אני יודע מאיפה הביא אותו מהירח. קח טאבלט, קח תחשב, קח פה, קח... נותנים לו ומבסוט, פרעה מבסוט. פתאום רואה את משה ואהרון, אומר, כן, מי אתם? איזה מדינה אתם? מי שלח אתכם? ואיזה מתנה הבאתם לי? מה שאומר לו, הבאתי לך מתנה 10, אחי. מתנה 10, 10 מכות? חבל על הזמן. מי שלח אתכם? אמרו לו, אנחנו עבדי האלוקים, ואלוקים שלחנו. מי זה? איך קוראים לו? תזכירו לי. אמרו לו, הביא ספר, כמו ספר טלפונים. אלוהי מצרים, אלוהי מואב, אלוהי עמון, אלוהי גנם, אלוהי זכנבות, אלוהי זה. קרא את כל הספר. שתיים מקרא ואחד תרגום עשה. אומר, לא ידעתי את השם, לא מכיר אותו. מי השם אשר ישמע בקולו? אומר הקדוש ברוך הוא, מה? מי השם? אתה לא מכיר אותי, מסכן. אתה יודע מה? באמת ראוי שנעשה היכרות. אבל אתה יודע איפה אנחנו נעשה אותה? לא פה שאתה יושב על זרי דפנה ואתה מלך, ואני, אתם יודעים, אדם שיושב על הכיסא הוא מרגיש, תן לו שתי צ'פחות, תורידו לרצפה, תראה פתאום, לש, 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 אתם מכירים את הערבים? פתאום הוא נהיה כזה מסכן, מתרחם עליו. הם אלופים, אלופים. אלה, אין דברים כאלה. לש, בוא אני אלוש אותך, לש. אבו, לש. לש, תלוש. רבותיי, פתאום הוא נהיה כזה מסכן. אומר המדרש אותיות מי? תהפוך אותם, נהיה ים. יש פה אין דמיין בים פה. אנחנו נעשה היכרות בים. שמה, אתה תגיד לי נעים מאוד. אני לא יודע, כל כך נעים. אבל נלחץ ידיים. מה כתוב בקריאת ים סוף? אנחנו נקרא פרשת בשלח בקרוב בעזרת השם, שירת הים. מה כתוב שם? מי חמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורתי לא תוספה לו. אומר המדרש, מי זה אמר את המילים הללו? מי חמוך? איך צריך להיות כתוב? מי כמוך? מה זה מי חמוך? אומר המדרש, מי חמוך? פרעה נחנק, נכנס לו מים בגרון, רצה להגיד כה, יצא לו חה, מי חמוך? נחנק, נכנס לו מים מלוחים בגרון שלו, חבל שלא נכנס לו ציאנית שמה, תוך המוח שלו. הוא צועק, אומר לו, מי כמוך, מי נגדור? מי זה שם צועק כל כך יפה? פרעולה. מה הנה? מה, אתה מכיר אותי? בטח!
אתה יודע מתי מכירים את השם? כשקצת הוא לוחץ לך על הגרון. פתאום כולם מכירים אותו. קצת לוחץ לך על הגרון, פתאום אתה רואה אנשים מגיעים לבית הכנסת. איפה הרב? איפה הרב פה? פה רב? או שאתה רואה שיש לו טישו על הגולגולת שלו. איפה הרב? הנה. למה עד היום הטישו היה רק על האף שלך? למה לא היית יהודי עד עכשיו? היה לי טוב. אתה מכיר את השם? שיש לך צרות, אה? אני הייתי פה, אמרתי לך, הייתי לומד בישיבה, מלמד פה, אחד, פתאום מישהו נכנס באמצע השיעור. הרב, אני צריך את החוב, הרב! כן, בסטריה, נכנסתי, מה רצית? חלמתי חלום! אמרתי לו, תצלצל למשטרה. הוא אומר לי, אתה מסתלבט? אז אני יודע מה, אז תעבור אולי לימם, לא יודע, משהו יותר גבוה. אמרתי, אני צוחק עליי. אמרתי, אז מה בתל אליי? אתה רב! תגיד לי איפה אתה גר, אומר לי פה. אמרתי לו, אתה גר פה בחיים שלך, דרך שלך לא דרכה פה, פעם שלנו את הפנים שלך. רק שנהיה לך חלום, נזכרת שיש בעולם בית כנסת ורב? איפה היית עד היום? צלצל המשטרה! אתה צודק. למה אתה מכיר את הקשבוכה שלך שצרות, תגיד לי? מה חלמת? הוא חלה שהלך ככה ונפל, ולקחו אותו במיטה, עשו לו יושב בסתר העליון, והוא צריך לבית הקברות. הגמרא אומרת מסכת ברכות על הפסוק והאלוהים עשה שיראו מלפניו, זה חלום רע. מה עושה כשהוא יכול לתת לאדם קצת לפעמים להדליק עוד להעיר אותו, תן לו לחלום? מזל שזה היה חלום. באמא שלי הייתי בטוח שאני מת. איש אחד בלילה חלם שהוא מת, בבוקר קם קרא שזה אמת, התעלף. אתם הוא נבהל מהחלום. טמבל, זה רק חלום. אני רוצה לדבר איתך, להעיר אותך, להראות לך מה אני מסוגל לעשות לך, ואני לא עושה לך, כי אני אוהב אותך, כי אתה הבן שלי. למה צריכים לקבל חבית בתוך הראש רק אז להתעורר? לא הבנתי. למה פרט שהוא קיבל בוכתה לתוך המוח שלו, 10 מכות, לא התעורר עד המכה האחרונה, קום וצאו מתוך עמי. מה חייס מכה ראשונה, קיבלת, הבנת, לך! לא, זה לא בגלל זה, זה היה... מה אתה עושה בפרשנויות? רוצה למות? אתה רוצה למות? אנשים משחקים עם התורה, משחקים עם עבורי, מי אתם משחקים? רבותיי, לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא שופט את כולם, שופט את כולם, ואוי להם לבריות. אותם אנשים שנלחמו בתורה, איזה חגיגות הולכים לחטוף. כל אלה שיושבים היום בצמרת השלטון, רבותיי, אז תראו את כולם על הרצפה. מה שווה כל הכבוד שלהם היום שהם הולכים לקבל ביזיונות של החיים? שאין דברים כאלה. הולכים לתת להם אנשים שלא יתוארו. ומי אתה נלחם, בן אדם? בבורא? בתורה שלו? סנחריב לא הצליח. נבוכדנצר לא הצליח. המן לא הצליח. יימח שמו ויאבד זכרו, היטלר לא הצליח. היוונים לא הצליחו. מי שאתה רוצה, תקח בהיסטוריה מה שאתה רוצה. זה עם נודניק, אתה דופק על אחד, יוציא 100. זה כמו מכת צפרדע, ואתה על הצפרדע על מצרים. כמה צפרדעים עלו על מצרים? אחת. היה בא המצרי, זה הצפרדע, נותן לה מכה, יוצאים 1,000. טוב, יצאו 1,000, תעזוב אותה. השני בא, לא, אני אפרק אותה, עוד 1,000. השלישי בא, אני אפרק אותה, עוד 1,000. מצרים בלעה במיליונים, כי כל אחד ניסה את כוחו להרוג את הצפרדע. גם היום זה דומה. אתם יודעים, נלחמים בדתיים, בחרדים, בבעלי התשובה. אנחנו נחסל אותם. נותנים מכה, עוד 1,000 בעלי תשובה. עוד מכה, עוד 2,000. עוד מכה, עוד 5,000. תרביץ, תרביץ, צפרדע, ציפור דעה. ציפור שקיבלה דעה. עם ישראל רבותיי צפירו, צפרה, בוקר, קיבלו דעת, היה חושך, פתאום העיר להם. וואו, יש אלוקים! זו הצידה שיקרתם אותנו כל החיים. רבותיי, אין עצה ואין חוכמה ואין תבונה נגד השם. יבואו כל החכמים וכל מי שאתם רוצים, היסטריונים ודמגוגים ומנתחי דעת קהל. הוא לוקח את הדעת שלך, מנתח לך אותה, אתה מבין? הכל הם מנתחים. ניתוחי מתים, ניתוחי גופות, ניתוחי דעת כאן, נתחי כיס, ינתחו לך, הכל ינתחו לך. כל אלה יבואו וינסו לשנות את עצת השם, עוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום כי עמנואל. לא יעזור לאף אחד שום דבר. ודבר אלוקנו יקום לעולם. פרעה רוצה להילחם בפן ירבה, בנייה כן ירבה. הוא זורק את הילדים ליאור, אתה בעצמך תגדל את משה בבית שלך. הוא לוקח את המילדות העבריות, תראו מה זה יראת שמיים.
אתם יודעים מה זה לקחת מלך מצרים? זה, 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 זה מלכות מזעזעת, זה פחד אימים, זה היה אנשים שליטים ברודנות מטורפת. הוא לופס שתי חרדיות, אי אפשר לתפוס מי זה, הייתה שפרה ופועה. מי זה היה? זה הייתה יוכבת ומרים, יוכבת אמא של משה ומרים אחות משה. בילדכן את העבריות הוא ריתן על האובניים, אובניים זה מקום השווה של האישה לילד. הוא ריתן על האובניים, אם בנו ועם ייתן אותו. דו לו מכה בראש, ואם באתי וחיה. ותראינה מילדות את האלוהים ולא עשו כאשר דיבר עליהן מלך מצרים ותחיינה את הילדים. מה זה ולא עשו כאשר דיבר על מצרים? לא עשו אז מה? אז ילד חי, מה זה ותחיינה? לא רק שלא עשו אלא ותחיינה את הילדים. נותנים לאמא שלו מטרנה טיטולים, ילכי לביתה. עוד פתחו יצרה גם, עזרה. מה אתם עושות? ויקרא מלך מצרים למילדות. מדוע לא עשיתן? אבל ציוויתי אתכם. אתה לא יודע מה זה דתיים האלה? חיות! לפני שמילד בא, כבר ילד הולך, עוד עם תיק, לבית ספר. ילד דוסים, ישר אותו כבר עם זקן, עם פאות. מה אני אעשה לו? חיות אינה! דתיים האלה, חיות. חיות אינה. ויהי כי ירעו המילדות את האלה, ויהי עס להם בתים, בתי כהונה, בתי לוויה. מה יצא מיוחבת? משה הרבה פעמים שאלתי אנשים, יכול להיות שתי אחים? שתי אחים. אח אחד כהן, ואח השני לוי. זה יכול להיות, מה אתה עושה צחוק? מה, יש להם שתי אבות, אבא אחד כהן, אבא אחד לוי, זה נולד מאבא, זה מהאימא הזאת, זה נולד מהאימא הזאת, לא? מאותו אבא ומאותו אימא. איך, אח אחד כהן, אחד לוי? יש. משה רבנו היה לוי, ואהרון היה כהן, שני אחים, אבא ומאימא. אימא אחת זכתה, רבותיי, שיש לה הכל. הגמרא אומרת, אישה אחת זכתה ללדת מכה אחת 600,000. מה זה, תמנון? איפה זה 600,000 ילדים? מה זה, כל אחד באיזה גודל של קינה? מה היא שמה אותם, גידלה אותם בתוך סיר? 600,000, מי זה? אומרת הגמרא, זה אמו של משה רבנו, שהוא ילדה בן ששקול כמו כל עם ישראל, כמו 600,000. משה רבנו. יש לה גם את אהרון הכהן, ספר. ויש לה את מרים הנביאה. תראו איזה ילדים. מי זה האנשים האלה? אלה שלא עושים חשבון לאף אחד חוץ מלבורא עולם, גם לא לפרעה. פקסת עינק יא אחוי, לך לעזאזל. מי אתה שתגיד לי לעשות? נכון, אתה מלך, אבל יש מלך יותר גדול ממך. גמרא מסכת ברכות, מספרת. מה היה? אומרת הגמרא, אומרת המשנה. אפילו נחש כרוך על עקבו, לא יפסיק מי להתפלל. אדם מתפלל 18, אסור להפסיק. כך נפסק בשולחן ערוך, בסימן קוף דלת, מרן מביא, שאסור להפסיק את התפילה, באמצע התפילה, אפילו יש לך נחש על עקבו. מה זה לא יפסיק? לא כמו שהרבה חושבים, לא יפסיק זה לא ללכת. ללכת זה לא נקרא יפסיק. לא יפסיק זה לא ידבר. הלו, נחש! זה אסור. לך. לך מפה. אל תעמוד פה. תעבור. אומרת הגמרא, מה היה? מעשה בחסיד אחד. שהיה עומד באמצע הדרך ומתפלל תפילת 18. תפלל. חסיד אחד בזמן הגמרא. אחד הגדולים. תפלל. ועבר השר. ואמר לו, שלום עליכם! שלום עליכם, שלום עליכם, איך לעזאזל, אני באמצע תפילה 18, מדבר בקדוש ברוך הוא, מה אתה מפריע בעין שעה? הוא ממשיך להתפלל, שלום עליכם! לא שומע, לא רואה, מתפלל. זה עמד והמתין שיסיים את התפילה. איכשהו סיום אמר לו, תגיד לי, רקע, רק שכמוך. אם הייתי מסיר את ראשך מעליך, מי היה תובע את דמך מידי? אני אמרתי לך שלום שר, ואתה לא עונה לי? אמר לו, המתן לי, המתן לי עד שאני אפייס אותך, תן לי לדבר. אמר לו בבקשה. אמר לו, תגיד, אני אשאל אותך שאלה. אתה שר, כל הכבוד, אתה לא מלך. אם היית עומד ומדבר עם המלך, ובאמצע אני הייתי נכנס ומדבר איתך, והיית עונה לי, הייתי אומר לך שלום, היית עונה לי שלום, מה היה קורה? אומר המלך, היה מסיר את ראשו מעליו. אמר לו, תראה, אתה שר, היית עומד לפני המלך, בכל זאת, אם היית מדבר עם מישהו אחר, המלך אומר איתך את הראש. וזה מלך בשר ודם. אני דיברתי עם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ואתה באת באמצע. מה אתה אומר? אני צריך לענות לך? הדתיים האלה שלהם תשובות. מה אני אעשה איתו? עזב אותו ונפטר אותו חסיד לביתו לשלום. יש כאלה לא יודעים ללמוד. ונפטר אותו חסיד, והרג אותו. שמעתי מלא משוגעים כאלה. ככה לומדים גמרא, ואתה ליצן. ונפטר אותו, האיש השתחרר ממנו. אחד פיתרו אותו מעבודה. הרגו אותו. פיתרו אותו, הוא נפטר. מה אתה נורמלי? ונפטר אותו החסיד לביתו לשלום. שלום, הלך הביתה. אמר לו, נעליתי לך, הכל בסדר, אתה צודק. מה אני רואה מול העיניים? אתה רואה אלוקים?
שאנשים יש להם ניסיונות. כן לעבוד, לא לעבוד בשבת, ירוויח יותר. תגיד לי, מה החשבון בכלל? אתה הולך נגד בורא עולם, נראה לך שאתה תרוויח? כן לשמוע בכל ההוא לעשות את המהלך הזה, שהוא מהלך של שקר וגניבה וגזל. אבל זה שקר לבן. אתה יודע מה זה שקר לבן? השקר של לבן הארמי, כן, לבן היה בעל השקרים, ודאי, שקר לבן, מי בעל השקרים? הוא כתב שוט בשקרים, איך עושים שקר? תגיד לי, מה אתה נפל, מה זה שקר לבן? מה זה הקשקוש הזה? מפעים את המילה מטומטמת הזאת. יש להם מלאכות מיוחדות. אחד באפריל מותר לשקר. איפה זה גדול? מה זה שולחן ארוך? זה שולחן הפוך. סתם צחקתי, אחד באפריל. איפה זה בשטויות האלה? אז מישהו אמר שזה נכון, למה? כי 1 באפריל זה יום התקציב, ושם הכל שקר, אז זה נכון. הלו, בתורה שלנו אין יום שמותר לשקר, ואין גם יום שצריך לעשות טוב, אתה לא צריך לעשות כל יום, יום ההם. אמא, היום אני אכבד אותך, מחר אני אשבור לך את כל העצמות. יום ההם? אצלנו כל יום זה יום ההם. כל יום צריך לכבד את אמא שלך, יום, לילה, למען יאריכו ימיך. מעניין שלא עשו יום האב, ואף אחד לא עומד וצועק. שוביניסטים! מה יום האב? אני למעשה נפגעתי, אגיד לכם את האמת. מה יום האב? אבל יום אחד התעודדתי, למה עברתי פה ביהוד, ראיתי יום הזקן. אמרתי, השתבח שמו. אמרתי, מישהו, מה יום הזקן? אמרתי, לא יום הזקן. יום אחד חבט את הזקן, אחר כך חבט אבור. תגיד לי, מה אתה מפגר? התורה אומרת, מפני שיבה תקום, והדרת פני זקן, ויראת מלו, איך אני אדוני? הלו. כל יום צריך לכבד זקן. אין ימים. יום האישה. היום תקבלי הכל, מחר תקבלי גם הכל. אבל הכל הכל, כל הפצצות. תגיד לה. רבותיי, Mother Day. אני יום אחד, אמא, מחר חרבו דרבו. רבותיי, זה קשקושים. זה לא תורה, זה לא מוסר, זה לא דרך ארץ, זה כלום. מי שתוחם דברים בימים, הרס את העולם. היום אסור לגנוב, מחר אסור לגנוב, מחרתיים אסור לגנוב, עוד מאה שנה יהיה אסור לגנוב, והתורה לא תתחלף לעולם. תמיד יהיה אסור לחלל שבת. וכל מי שיבוא לשנות את התורה אפילו בפיפס, הוא יעוף מההיסטוריה, והתורה תישאר על עומדה ועל תילה. לא יעזור לאף אחד שום דבר. תורה לא תשתנה לעולם. אותה שבת, אותו הפסח, אותו דינים של הכשר כלים, ואותו דינים של הכשר האוכל שלנו, מה כשר ומה חמץ. הכל אותו דבר, אותו שולחן ערוך במשך שנים, אותם תפילין בכל העולם, תסתובב אח שלי, בניקרגואה, בזימבמבה, בבומביי, איפה שתלך. לך איפה שאתה רוצה, תראה אותם תפילין מרובעות הלכה למשה משיני, שחורות הלכה למשה משיני, חרוצות עם פסים, יש ארבע בתים בראש הלכה למשה, תסתכל ביד אחד. לא תמצא, אותו דבר כל הזמן. לא משתנה. כשהייתי ילד, היו באים ילדים, היו רואים אותנו דתיים. אז הרבה פעמים ילדים היו אוהבים שקר, איפה זה רחוב זה וזה, הם שגעים אותו. הרבה פעמים עושים להם איפה רחוב זה וזה, עושים להם ככה. שמה. זה בערך המדינה שלנו, לאן הולכת? לשמה. אין? שמה. שמה? שמה. יום אחד היה שבת, הגיע איזה ילד חילוני שאול אותנו, איפה רחוב זה וזה? אבל אתם דתיים, בשבת אסור שקר. בשבת אסור שקר? וביום ראשון מותר? שבת אסור שקר, חזק וברוך. אסור שקר בשבת, ביום ראשון מותר, שני מותר, שבת עד שקר, כל השבוע עד שקר את כולה. עושה קשקוש הזה. אמרת, אין עולם כזה. עולם של אמת הוא כל הזמן עושה על אותו קו, אמת. עולם של אמת כל הזמן אותו קו, תראו דתיים שעממים, כל הזמן אותו קו. פינגווין שחור לבן. הייתם אותי פעם בא עם חולצה של נאוטיקה, בוס, אני יודע מה, טומי המפגר. לא ראיתם, אה? אין, לא באת. אף פעם לא קונה ולא יקנה. אה? בוס. מה אתה, בוס? איך קוראים לזה? יש עוד דגם, איך קוראים להם? זרה, זרה. עבודה זרה. באמא שלי 1,200 שקל, אחי. זה מטומטם. עוד אחד, פרייר, 1,200 שקל הסמרטוט הזה שילמת? איך אתה אומר סמרטוט? מה קרה לך? יש לי חולצה, זה חולצה. מה חולצה? מה יש בה? אתה לוחץ עם דברת? מה, אתה לוחץ יוצא סודה? חולצה אח שלי, טישרט, סבלה, אני לא מנגע עם זה את החלון של האוטו שלי. מה שילמת 1,200 שקל? אתה דפקט, אתה הולך אחרי השטויות של החברה. על מה שילמת 1,200 שקל, אחי? אותו חולצה אני אביא לך בשוק הקרמל, 15 שקל. אתה משווה את האיכות? פעם אמרתי למישהו, אתה מבלבל את המוח. אבל זה לא נכון.
אמרתי לו, זה רק בגלל איכות? רק בגלל איכות, אמא שלי. אמרתי לו, אתה מוכר את אמא שלך יותר מדי בזול. שנייה אחת. אמרתי לו, אני אביא לך בדיוק אותו חולצה של זרה, בסדר? אותו חולצה, אבל אין את האתיקט של זרה. אתה שם את זה עליך או לא? אתה יודע איך קוראים לזה? שופוני. אתה יכול להסתכל עליי, אחי? יש מניין שמסתכלים עליי? רבי חנן בן עקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא. אח שלי, אתה צריך אשפוז בכפייה, נשמה. אתה עובד כמו חמור, וזורק את הכסף שלך בשביל שיסתכלו עליך. אתה קוקו. תראה אותי, הכי שנוי במדינה. מישהו פעם אמר לי, מה זה הזקן הזה? אמרתי לו, תראה, לך יש קוקו מאחורה, אני עברתי אותו קדימה. יש לך בעיה, איפה אני שם את הקוקו? אני שואל אותך איפה לשים את האוטו שלך? איזה משוגע? אתה תגיד לי מה לעשות? אתה הולך עם עגיל, קעקועים, כולך מצויר. תגיד לי מה אתה, לוח מודעות? אני הולך כמו בן אדם, כמו שאבות אבותיך הלכו עם סבא שלך, הראות לך, שומך עכשיו את כל הראש. פרק את העצמות. זה הנכד שלי, מה זה? אני הולך כמו שכולם הלכו, אני לא מתבייש. אין לי במה, יש לי במה להתגאות, והגבר לי בו בדרכי השם. אני הולך כמו שאבותינו היו נראים. אני מתבייש במה? אני צריך לעשות חשבון למישהו? אני עושה חשבון רק, לא. אני צריך לראות יהודי, לא שינו במצרים שלם, ראשי תיבות שלם, שם לשון מלבוש, לא שינו לא שמם, לא לשונם ולא מלבושם. נשאר יהודי כמו שהוא, מדבר עברית. השם נשאר אותו שם, איך קוראים לך? סטיב. מה סטיב? השם שלו אמיתי שלום. עכשיו לא מתאים לו שלום, למה זה לא עסקי. סטיב, תקרא לעצמך קרטיב, ימזרוב. מה סטיב? איך קוראים לך? ז'וז'ו. שו ז'וז'ו עכשיו. אתה שומע אנשים, איך קוראים לך? דין. דין דונג. אין לי מה אתה פעמון. אתה מבלבל את המאשים, קוראים לילדים שלהם היום שמות. שולחים לי שמות, כבוד הרב, נכון זה שם טוב? הם לא שואלים. נכון זה שם טוב? הוא מחליט. הוא קבע הלכה, ועכשיו רק תחתום. טוב, שם היא שם מן טוב, זה שם, זה שם בר מינן. איזה שמות אני מקבל? אני לא מאמין שיש דברים כאלה. אני לא מאמין. פעם אחת בא אליי מישהי, תברך אותי, איך קוראים לך? אשקולית בת כפתורית. צבח שמות לעד, ברוך משנה הבריות, משנה השמות. אשקולית בת כפתורית. יעני אמא שלה לכלוכית והיא יצאה כפתורון. לא מבין. אני מתאפק, יעני, אני רוצה לברך אותה, אני מתאפק לא לצחוק, וזה... רגע, אני חייב חוון. ואני לא יודע איך לאכול את הקשקוש הזה, אשכולית בת כפתורית, רק השם תעזור לי, מאיפה? מה, רחל, לאה, לא טוב. זה שם של סבתות. ומה זה השם עוד אנשים צאתם היום? קשקושים, בלבולי מוח. לא, לא, רבותיי, אנחנו צריכים להידבק בתורה שלנו, במצוות שלנו, בדרך האבות. אל תתבייש להיות יהודי, תתבייש להיות גוי. תתבייש להיות חקיין זול, ברור העולם יפתח ליבנו בתורתו. להשים בליבנו אהבתו ויראתו, לעשות רצונו בלבב שלם ובנפש חפצה, לא נבוש בעולם הזה ולא נקדם לעולם הבא, אמן, כן, יהי רצון, חזקו ואימצו, אשריכם ואשרי חלקכם, רבותיי, כיף לראות אתכם, איך שאתם לאט לאט באמת, כל אחד מביא את החבר, אתם רואים? אני אומר לכם רבותיי, בן פורת יוסף, בן פורת עליין, אם אתם תמשיכו בקצב הזה, ואתם תהיו רוצים, וחסרים פה עד המון אנשים שקבועים, אתם תראו שתוך תקופה קצרה אנחנו יכולים, ועכשיו זה הזמן שלנו, החורף, כי בקיץ זה מי שאנשים יש להם הרבה יצר הרע. אם בחורף נקבע את עצמנו, תדעי לכם, גם בקיץ יהיה פה מלא, בגדוש, נחזיר ונחדש עטרה ליושנה. וזה המלחמה שלנו האמיתית בבג"ץ, תדעו לכם. זה המלחמה. כלום, לא לרחובות, לא כלום. לבתי כנסיות. פה זה המקום שלנו, פה זה החמל, חדר המלחמה שלנו, בתוך בית הכנסת, בתוך בית המדרש, לשמוע דברי אלוקים חיים, ללכת ולהתחזק. אצלנו אין אלימות, לא מילולית ולא פיזית. חס ושלום. דרכי נועם, בכל נתיבותי השלום. הכל בשקט. מתחת לרדארים, לומדים עוד תורה, ועוד יהודים חזקים. לאט לאט, רבותיי, אנחנו מגרשים את החושך. וכך ננצח.